אהלן, בוקר טוב, צהריים טובים. ערב טוב. אנחנו אוכלים פה ארוחת ערב עכשיו, נכון מיה? מה מיה אוכלת? ספגטי. איזה טעים. אני חתכתי עם הפי ככה. אוי, כל היום ברגיל ערכתי. היום זה בעצם ה-365, הפרק כאילו שאני מצא למה היום, שאתה מחר בבוקר, זה שנה שלמה של ולוגים. היום לא קורה הרבה, אני כל היום ערכתי. ותכף אני מקלח את הילדים באחור, ואז אני אקפוץ ליוני. מה מיה? תראה. אני נעשה אצל יוני אתנחתה, ננוח, נשב, נדבר, וזהו. אז יאללה, וואו, הייתה אחלה ישיבה. ישיבה כזה, אתנחתה, לא ישיבת עבודה. ישבנו, אנחנו דיברנו, היה ממש כיף. לירן גרם לי לחשוב על משהו תכלס, שמיה ונתן הם גדלים עם המצלמה, והם רואים אותי כל הזמן מדבר אליה, ומה שקרה מתייחסים אליה כאילו כאל בן משפחה, כאילו נתן מגיב למצלמה והכל, וגם מיה הם כאילו, וגם מיה, הזיכרונות שלה בעצם, כל פעם שהיא חווה משהו, אז היא אחרי זה רואה את זה, היא רואה כל פעם את היום שלה בלופ. ואשכרה היום, כבר שנה שלמה, מה שאני עושה את זה, וואו, פאק. אז יאללה, עד כאן להיום, מחר יום צילומים מלא, גם בבוקר, גם בערב, אז נתראה מחר, ביי.